שכל העולם יהיו נגדי. כל העולם, ולא יוצא מן הכלל, יהיו נגדי, ואז אתה תהיה בחסידים שלי, אז אתה חסיד שלי. עכשיו, מה המשמעות הפנימית של זה? הכוונה היא ביום שתבין שזה כל העולם, הכיסא, השולחן, או אני, ואז תבחר בי, אז אתה שלי. אחרי זה אתה רק אורח. כי מה שאני מסביר, זה לא מסתדר, זה לא מסתדר עם שום דבר. זה לא כאילו, תראה, יש דעה כזאת, יש דעה כזאת. לא, לא, מה שאני אומר, זה לא מסתדר עם שום דבר. אם אתה מבין את זה, מסתדר לך עם כל דבר. אבל כעיקרון זה בעצם לוותר או להחליף את כל צורת ההסתכלות על כל הנושאים בכל התחומים. זה לא, וזה כאילו באופן הכי מהפכני, כאילו, הדבר הכי בטוח שהוא לא נכון, זה מה שאני אומר. זאת אומרת, עכשיו, לדוגמה, נגיד שהרב אומר שאלוהים נתן את התורה, אפשר להתווכח, היה, לא היה, כן היה. אבל מה שאני אומר, לא צריך להתווכח אם היה, לא היה, ברור שזה לא נכון, כי זה לא יכול להיות נכון. זאת אומרת, הכיסא מוכיח שמה שאני אומר זה לא נכון. הנה, זה, הספר, לא הכיסא אפילו, הספר שלי מסביר לי שזה לא נכון. זה לא יכול להיות נכון. יפה. ובדיוק זה מה שאני אומר שהוא נכון. עכשיו, אם עוד לא הבנת שכל העולם אומר הפוך ממני, אז עוד לא הבנת מה אמרתי. זה הרעיון. עכשיו, אז אני אומר הפוך מכולם, ואם אתה רוצה להיות כמה בטוח שזה מכולם, תבדוק. לא שאלה, אני חושב שהיה... אבל הנושא פשוט, הנושא פשוט, אם תהיה אמיתי עם עצמך עד הסוף, בסוף תהיה כמוני. לא תהיה אמיתי עם עצמך עד הסוף, תישאר כמוך. או כמו, או כמו, או כמו. מה זה להיות אמיתי? מה זה להיות אמיתי? עד שלא יהיה לך שאלה, מה זה להיות אמיתי? הנה, עד שנתן לך תשובה מספקת, אז אתה... מה, אני לא... הנה, עד שאתה... עכשיו אני אמיתי. אז אני אמיתי, מה, אני צריך לשאול את השאלה, כי גם ככה אני יודע שאתה... נכון. תגיד את האמת. מה אתה קורא? הנה, יפה, תהיה אמיתי, נאמרת את האמת. אבל זה חיזה עד הסוף. רק תשימו לי, הוא שאל אותי, מה זה להיות אמיתי? וכשנתתי לו את התשובה שענתה לו, ולא הייתי אמא לו, מה עזר אותך? אבל אני אתן לך תשובה, הנה, תשובה מוחלטת. שלא יהיה לך את השאלה, זה סימן שאלה אמיתי. שנינו יודעים מה הכוונה להיות אמיתי. תפעיל את השכל. דבר שהוא לא בטוח, אל תגיד בטוח. דבר שהוא כן בטוח, אל תגיד לא בטוח. תצמד לאמת, ביום יום. תעשה את זה מספיק זמן, מספיק פעמים. בסוף לא תדע שום דבר, ואז אתה בו זמנית, תחשב על דבר יקרו. כי כשאתה לא יודע שום דבר, אתה בעצם בעל בית. אני בבעיה אחרת. מה זה אמת? כאילו, מה? אמת, מה? אני כבר סתם דוגמה. אני אתה חד ממש. שרע לך, תגיד רע לי שטוב לך, תגיד טוב לי. זה הכל, זה האמת. זה הולך עם זה. האמת שזה תחושה. תסתכל על התחושה, זה אמת. תחושה. אתה בוחר להגיד, זה טוב. אתה לא יודע מה זה אמת. מה? אתה לא יודע מה זה אמת. בכלל אתה לא יודע מה זה אמת. אין לך מושג מה זה אמת. מה זה לא יודע מה זה אמת? אמת, כאילו, עוד הפעם זה אמת. יש פה פיל. מה? יש פה פיל. לא. לא, זאת האמת שאין פה פיל. מה, יכול להיות שיש פה פיל ואני לא רואה אותו. יפה, אז תגיד את זה. סמן להם יפה. עכשיו אתה חושב שאמרת את האמת. מה יותר אמיתי בעיניך? להגיד אין פיל או להגיד אני לא רואה פיל? מה יותר אמיתי בעיניך? המערכת הזאת לא רואה פיל. אז יפה, אז תגיד את זה. תתחיל להגיד את זה. אתה לא יודע מה זה פיל, אתה לא יודע מה זה שולחן. אז תגיד, לא יודע מה זה פיל. לא יודע מה זה קיר. תגיד את האמת. לא אכפת לי, רק תגיד את האמת. לא, כשאתה לא יודע, אתה מתכוון להגיד, אני לא יודע מה מהותו, אבל אני יודע שיש משהו שאני לא יודע מה מהותו. אני יודע שיש מילה שקוראים לפיל, שאנשים משתמשים. לא, אבל אתה יודע מעבר לזה, אתה באמת לא יודע מה זה פיל. עכשיו אתה אומר, אתה רואה פיל, אתה לא יודע... אני חושב לעומק, אני לא יודע באמת מה זה פיל, אני לא יודע מה זה קיר, אני לא יודע מה זה... אתה גם לא יודע מה זה... אבל אתה יודע שזה משהו שהוא ישנו. אם זה אני לא יודע. אתה לא יודע מה ההבדל בין ישנו לאיננו. לא, תגיד לא יש. אוקיי, אז אתה יודע שאתה לא יודע את זה? יפה, אז אתה עדיין יודע משהו, נכון? בבקשה. אז תטיל בו ספק. לא, אני ממשיך הלאה, אני גם לא יודע שאני לא יודע, לא יודע. אם אתה לא יודע, בסוף אתה יודע משהו, ובסוף אתה לא יודע שום דבר. אז אין שום שאלה, אז יש מה השאלה? אין לי שאלה. לי יש שאלה. הייתה לי שאלה, הייתי שואלה. אם היה פה אש, עכשיו יש פה אש, נכון? הבית קיפקי נשרף. אתה לא יודע שאיזה אש? אתה תשאר בבית? מי זה אני בכלל? לא משנה, אתה לא יודע, זה דוק. זה בדיוק מה שדיברנו קודם. בוא רק נשפוך עליך, אני אדליק אותך, בוא נראה אם אתה תדע מה זה יש או לא. ידידי המלומד, תשתה מים בבקשה. זה בדיוק מה שדיברנו, מה הוא אומר לך? הוא אומר לך, אם אתה לא יודע שום דבר, איך תברח? אבל מה הוא מתכוון לומר? הוא מתכוון לומר, אם אתה יודע שאתה לא יודע שום דבר, למה אתה בורח? אבל אם אתה לא יודע שום דבר, אתה גם לא יודע שאתה בורח. זה משהו אחר, זה משהו אחר. לא, כי אתה עוד לא הבנת אותו, אתה לא יודע שאתה בורחת, אתה אפילו לא יודע שברחת. וברחת.
לא, אני אומר, יש, הוא אומר לו, אבל אם אני לא יודע שום דבר, אם אתה לא יודע שום דבר, למה תברח? נכון, אם הוא יהיה בחוויה שהוא לא יודע שום דבר, הוא לא יברח. ואם הוא באמת יהיה בחוויה שהוא לא יודע שום דבר, הוא גם לא יסבול את הכאב של האש, כי הוא לא יודע שזה שורף. אבל אם הוא, אבל זה אם הוא בחוויה שהוא לא יודע שום דבר. אבל אם הוא לא ידע שום דבר, אז יכול להיות שהוא יברח, ויכול להיות שהוא לא יברח. כי זה לא, כי כשאתה לא יודע שום דבר, אתה לא מחליט מה אתה עושה. בואי, חקרה לי בדרך לכאן משהו כזה. נסעתי באיזה מסעית, פתאום חתכה אותי, ולא יודע, פתאום האוטו שלי זז הצידה, והיא לא קרה כאן. והיא לא נכנסה, ויכול להיות שלא, אולי זז הצידה. ואני לא יודע להסביר למה העיניים שלי פתאום מזיזו את הגלגל. לא, לא, אז אם אתה לא יודע להסביר, אז אנחנו נסביר לך בהפסקה. לא, אתה יודע להסביר, אתה יודע להסביר. עובדה שזה, תקשיב. באותו רגע לא היה לי שום רצון מיוחד לזוז הצידה או לזוז הצידה. יש פה תסתכל. לא, לא, רגע, רגע, לא, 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 זה לא נכון, תקשיב. אתה צודק, לא היה לך רצון מיוחד, אבל עדיין זה לא מילא אותך ב-100%. בעוצמה מסוימת לא היה לך רצון מיוחד, בעוצמה אחרת היה לך רצון מיוחד, והוא התגבר על העניין. אני לא בטוח שבנסיבות אחרות... עצם זה שאמרת לא היה לי רצון מיוחד. לא, זה אני אומר... זה אומר שהיה הבדל בין יש רצון מיוחד, אין רצון מיוחד. לא, בתקשורת אליך אני אומר זה, כי אין לי דרך אחרת. כשלא יודעים, לא אומרים אין לי רצון מיוחד. כשלא יודעים, זה לא לא היה לי רצון מיוחד. לא היה לי רצון מיוחד, פירושו אחדות מוגדרת. אבל איך אני אדבר איתך? באותו, אני מנסה לתאר חוויה שבא... אתה תאר אותו, אתה נכון. אין לה מילים. למה יש לה מילים? אתה תאר אותו, אתה אמרת, באותו רגע לא היה לי רצון מיוחד, בכל זאת זזתי. אני מסביר לך מה הפירוש של מה שאמרת. אתה אמרת, לא היה לי רצון מיוחד וזזתי. פירוש, בחלק מהתודעה שלי לא היה אכפת לי מה קורה, והחלק הזה לא היה אכפת אם הוא נשאר או לא, אבל בחלק אחר כן היה אכפת לי ולכן זזתי. אבל כשמישהו לא יודע, הוא לא אומר לא היה לי רצון מיוחד. אולי כן היה לך רצון מיוחד. בלא יודע, אתה כבר לא נמצא באין לי רצון מיוחד. אתה לא נמצא בהכל טוב לי. בלא יודע זה לא הכל שווה בעיניי. לא יודע זה לא יודע. לא יודע. אבל בגלל לא יודע אני בדיעבד. כי כרגע אני אומר אותה. באותו רגע של האירוע, המילה הזאת לא נאמרה. לא, אתה אמרת, לא היה לי רצון מיוחד. לא, פשוט... רגע, רגע, תעצור, תעצור. האם אתה מסכים איתי שגם כשאין לך רצון מיוחד, עדיין יכול להיות שיש לך קצת רצון מיוחד? כאילו, יכול להיות שלא לך רצון מיוחד, אבל ב-51% כן לך רצון מיוחד. אני לא יודע להגיד לך על השאלה הזאת. אז אני אומר לך, אז אני אומר לך, יש, לא היה לי רצון מיוחד, אבל באופן חלקי, באופן חלקי כן, אין לי רצון מיוחד. רגע, שם איזה קלף שמישהו יזיז אותו. לקלף שמזיזים אותו, יש רצון לזוז? אני אומר לך, מהצד שלא היה לך אכפת מה קורה, כאילו דחפו אותך, אבל מהצד שלא היה לך אכפת מה קורה, אתה זזת. אני אומר לך, מהצד שאתה אומר לא היה אכפת לי מה קורה, דחפו אותך. מהצד שאכפת לך מה קורה, אתה זזת. אבל כי אם היה נכנס בך הרכב, יכול להיות שכן היית מרגיש את זה. למרות שלא היה חשדו, היה לי שום רצון מיוחד, אבל אם היה פוגע בי, הייתי צועק מכאבים, אוקיי? אבל אני לא יודע זה משהו אחר, אני לא יודע זה לא יודע שום דבר, ולא מגדיר, יש לי רצון מיוחד, אין לי רצון מיוחד, ידעתי, לא ידעתי, הבנתי, לא הבנתי, אין, נגמר ההגדרות. אז למה הוא להגיד, אני לא יודע למה אני עושה, ולא במקום להגיד, אני לא יודע כלום. תקשיב, יש אני לא יודע מה אני עושה, ושאני לא יודע. גם להגיד, אני לא יודע זה משהו. תגיד לי, מה ההבדל בין כל מה שאתה אומר, ובין זה שאני עד לעצמי, למה שקורה? עד לעצמי פירושו, אני מודע למה שקורה, אני יודע שיש אני, יש לא אני, אם יש אני, יש לי רצון, יש לי עדפות, יש טוב, יש רע. גם אם אתה עד לפשע, עדיין זה לא אומר שאתה נטרלי. אז בשביל, שנייה. נגיד שאתה עד לעבור, עדיין יש לך רצון. בוא נגיד כאילו. רגע, נכון. כאילו שמה? גם כעד, עדיין יש לך רצון, נכון? יש עד בלי רצון, יש עד שאין לו שיפוטיות. אין עד שאין לו שיפוטיות. אם אתה קיים, יש לך רצון, יש לך שיפוטיות. יש עוד מש אז יש לו רצון. יש לו רצון. כאילו אתה פה, אתה לא מניח את דברים, אתה מסתכל על זה, אתה לא כאילו שופט אותם. אתה מתחכם. אני שואל, אני לא מתחכם. אבל אתה מסתכל על זה, מסתכל על זה, מסתכל על זה, מסתכל על זה. מסתכל על זה, זה... תכלס, אני מסביר לך בפשיטות. תבדוק עם עצמך אחר כך. מה שאתה עד היום חווית, אני ממשיך לחוות ונראה לך שתחווה, זה או זה, או זה, או שאני... מתבונן, או שאני במשחק, או שאני זה, וגם אם זה שניהם, זה לא באותו רגע, לא באותו מקום. אם תחקור את הדברים עד סופם, המוח שלך ישתגע, יתהפך, יסרט, ידלק,
תכפה מה שאתה רוצה, משתנה, ואז אתה תהיה גם פה וגם פה, בו זמנית תמיד. זה הסיפור, זה הסיפור. עכשיו נעשה הפסקה.